אני אינני, ותמונותיי וציוריי הינם. הם מזכירים אותי למי שנשמתי נתגלגלה לתוכו. אני אינני, ואותיות נפשי הינן. זהו הסוד. סוד הכוחות השונים, הנטיות השונות, הדחיפות השונות, סוד הסכסוך שבי. סוד הסוד, סוד הסוד שבסוד. לא תכלה ולא קץ. הנה רגע אילאה, רגע אינסופי, אור אינסופי. שתיקה, שתיקה. המנוחה האמיתית אינה דוברת. יהיה מה שיהיה. אין לנו אפשרות לכתוב את הביוגרפיה האמיתית של ברנר, יש לנו אפשרות רק לבוא ולהגיד, חי בתוכנו אדם חד פעמי. מי האיש? חידת חייו לא תיפטר לעולם. ב-2 במאי 1921 נמצאו 6 גופות ליד הבית האדום בין תל אביב ליפו. על הגופות היו סימני אלימות. עדות שוטר 931. שער החצר היה נעול. במרחק מטרים לא הוכל לשאת כמה. באשר עברנו באוטומוביל מהר מאוד, נראה לנו גוף אדם קטן וידיו כפותות לאחור וראשו שחור מדם. לאחר מכן זוהו יהודה יצקר בן 54, אברהם יצקר בן 18, צבי גוגיג בן 25, הסופר יוסף לואידור בן 28, הסופר צבי שץ בן 31, והסופר יוסף חיים ברנר בן 40, שהיה ידוע בעולם היהודי כולו. תחושת האשמה של היישוב היהודי בארץ ישראל היא גדולה מאוד. אנשים ירגישו שהוא ממש הקריב את עצמו למענה. בחיים, לא במוות. עד היום הוא המבקר הגדול ביותר שהיה בספרות העברית החדשה. ואחד האינטלקטואלים הגדולים והמבריקים ביותר שלה. מעבר לכל התפקידים האלה של סופר ופובליציסט ועורך ומוציא לאור ומטפח יוצרים,
הוא היה אישיות עם איזה עוצמות. הבית האדום בערבית קסר אל אחמר היה מבודד ומוקף פרדסים, שכונות וכפרים ערבים, ושכן סמוך ליפו. משפחת יצקר החזיקה במקום רפת לחלב והזכירה חדרים לשלושה דיירים, ביניהם הסופר והעורך ברנר. עדות חיה רוטברג, תלמידתו של ברנר. באתי עם ברנר לבית האדום. בפינה עמדה מיטת בד מתקפלת ולמרשותיה קר קטן, שמיכה וסדינים נקיים. באמצע החדר ארגז ועליו עיתונים ביידיש ובעברית. על הרצפה פרימוס קטן. הוא אמר לי, בשתי דרכים אפשר להגיע מתל אביב לחדרי. אחת קצרה, דרך השכונה הערבית, ואחת ארוכה, דרך הפרדסים. אני בוחר בארוכה, כי הרי אני לעבור דרך השכונה הערבית. ביום האחרון של אפריל 1921, דפיקה בדלת של הבית האדום. אישה ערבייה מחפשת את בנה שנעלם. ברנר אינו יודע על כך דבר. עשיתי לי פנקס של נייר חלק, ואני אומר לכתוב איזו רשימות וסרטוטים מחיי. חיי במרכאות כפולות. עתיד והווה הלו אין לי. נשאר רק העבר. עברי אינו עבר של גיבור, פשוט מפני שאני בעצמי איני גיבור. העבר של הגיבורים נכתב בעד העולם ועליו מרעישים את העולם. עברי אני, עבר של אי גיבור, אני כותב בעד עצמי ובחשאי. מהרגע שיוצא בחורף, הבחור ידוע. יש גלויה שלו כסופר ידוע. הוא צוציק, הוא פשוט צוציק. מההתחלה הוא היה ברנר. היו לו כמה סיפורים קצרים שהוא פרסם, שהם טיפה בוסריים, בגיל 19, ואז בחורף, הרומן הראשון שלו, רומן נכנס לקלאסיקה העברית. ברנר תמיד חשב שהספרות יכולה להיות חלוץ שהולך לפני המחנה ולשנות את חיי העם. ב-1905, כשהוא ערק מהצבא הרוסי, הוא מגיע ללונדון ומוציא כתב עת חדש בעברית. נדמה לי שעל הוולווט אנדרגאונד אומרים שבקושי שמעו אותם, אבל כל מי ששמע אותם הקים להקה. המעורר זה אותו דבר, זה היה כמה מאות עותקים, כן? אבל כל מי שקיבל עותק של המעורר, הוא נהיה סופר. זה היה עיתון של צעירים, כתיבה מאוד דחוסה וזועקת, שנורא למשל את ביאליק, פשוט מוטטה. ובעיתון הזה הוא בעצם קורא לכל המסורת הקריזמטית של עם ישראל להתכנס יחד כדי לעשות משהו חדש. והוא אומר, אנחנו האחרונים על החומה. במזרח אירופה יש תהליך של חילון. מאות אלפים עוזבים את הישיבות ורוצים לרכוש השכלה אירופית. ולהם אין שום שפה. חוץ מהשפה שבה הם למדו בגיל צעיר להתפלל. העברית משמשת להם גשר מעבר לתרבות האירופית. ולכן יש בום ופריחה עצומה של הספרות העברית.
יש ספרים שנפוצים במספרים שגם היום במדינת ישראל הם מספרים אדירים, 100,000 טפסים של גרץ בעברית, 60,000 מינויים של עיתון יומי בעברית, 60,000 זה מספר המינויים היום של הארץ. ב-1905, כשהוא מגיע ללונדון ומוציא את המעורר, כבר לא קוראים ספרות עברית חילונית. המעורר הרים את הדגל של הספרות העברית ברגע של ירידה, של חרדה, שהספרות הזאת הולכת ונמוגה. זה כבר הדור השני של בחורי הישיבה שהתפקרו. הם כבר למדו שפה אירופית מגיל צעיר. הם לא נזקקו יותר לתיווך של הספרות העברית, של הלשון העברית, כדי להגיע לתרבות האירופית. ספרות לאומית שלמה הולכת להתגמר, יש לה מאות קוראים, זה הכל. ואז ברנר מייסד את המעורר, ובמשך שנתיים זה כתב העת היחיד בספרות עברית שרואה אור. עם הכתב העת הזה הוא החזיק את הספרות העברית בחיים. שמע בן ישראל, שמע בן הצר, שר ראשך. שר ראשך וינשאו פתחי עולם, על מנוחה ועל הונאה עצמית, על קורת של שקר ורקות הלב. הלאה, עננים, צא מנקרת הצור, הסר מעליך את הקף, גשה עד הערפל, עלה לפרדס. ראה את פני ההוויה, השג את מהותה, את כבודה, התקדש. התמונה הזאת של ברנר בלילה ארפילי בלונדון, הולך לדואר עם שק של המעורר, הפך להיות לחלק מהמיתוס של ברנר. הוא במו ידיו סידר את, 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 את הטקסטים. ברנר עם הפינצטה, עם כל אות, עם כל רווח, עם כל חוץ פגן, עם כל דפוס ברזל, ואחר כך לעשות את ההגהות, וכל... זה פשוט עבודת פרק. הוא היה הכל, הוא היה הכל העיתון. ההישג שלו הוא לא יאומן. היותו מבקר והוגה, פובליציסט, יוזם ספרותי. הוא היה אדם שלקח אחריות תרבותית ממדרגה ראשונה. אני לא מכיר אדם כזה. אמר לי פסיכולוג שאדם שמרגיש שיש לו שליחות, יכול בכוח השליחות הזאת להתגבר על דיכאונות. ברנר הרגיש את עצמו כבעל שליחות לספרות העברית, לתרבות העברית. הוא היה מרפא את עצמו על ידי עבודה אינטנסיבית. הוא סבל מזה. אפתיה תקפה אותו, התרשלות גמורה בנוגע למאכל, למלבוש ולמשכב. הוא היה נכון לבלי החליף חלוקו חודשים שלמים. מחלה משונת גון חלה אז. השם מרה שחורה לא יספיק לקים דומה. כמו איזו בעתה מפני החיים נפלה עליו. אין לנו הרבה עדויות של ברנר כותב. יש לנו הרבה עדויות שהוא סוגר את עצמו, שהוא מסתובב, שהוא הולך, שהוא כמו ארי בתוך סוגר. יש לו התפרצויות מאוד מאוד קשות. יש הרבה מאוד אגרסיה שלא באה לכלל פורקן. ולכן הנהימות, ולכן יש לו פנים של רוצח. כשהוא כתב את מעבר לגבולין, ביילין, שהיה ידיד קרוב אליו, פתח את הדלת. הוא מצא אדם מוזר, נוהם, מסתובב בחדר כמו מטורף. ואם זה לא יהיה הדבר הכי טוב שהוא כתב עד כה, הוא ישרוף את המחזה. ברנר יוצר ללא הפסקה, ואתה שואל את עצמך איך האיש הזה
הספיק כל כך הרבה בחיים כל כך קצרים, ועוד עם התקפי דיכאון כה ממושכים. היו לו תקופות, אני חושב, שהוא בלם בכוח עצום את רצון המוות. ומכאן ומכאן הגיבור כותב, עוד מעט זה יבוא, וטוב שיבוא. ב-1 במאי 1921 נערכת ביפו הפגנה של קומוניסטים. ברנר מחליט שלא להשתתף ונשאר מאחור בבית האדום. עדות הרברט סמואל, הנציב העליון. On the morning of the 1st of May, a workers' gathering was authorized in Jaffa. It was disrupted by a group of Jewish communists. المساء بالواحد ايار اليهود وزعوا مناشير بالعربي بيقولوا للعمال يشتركوا معهم بالمظاهره ضد الكابيتاليزم والاغنياء وضد الحكومه وتاني يوم بوصلنا الخبر يهود تل ابيب تهجموا على المسلمين بالمنشيه The Jews were then pushed back into a part of the city populated by both Jews and Muslims and riots commenced thereafter אני בהנאה חריפה ותאבנית הייתי מוחק מן הסידור של העברי בן הדור את העטב חרטנו בכל צורה שהיא. עוד היום הייתי עושה זאת. מגרד ומוחק את הפסוקים הלאומיים המזויפים עד לבלי השאיר זכר. כי הגאווה הלאומית הריקה וההתפארות היהדותית מחוסרת התוכן לא תרפא את השבר והמליצות הלאומיות לא תועלנה כלום. הערכה עצמית. זה אחד החידושים של ברנר. הוא חשב שהיהודים לא יודעים להסתכל על המציאות. כבר בפרעות בהומל, כשהוא כותב בהיסטריה, אז הוא ממש מרגיש שהוא כותב בתחושה של שואה שמתקרבת, כי היהודים לא רואים. אנחנו לא זקוקים לארץ הצבי. אנחנו זקוקים למערה. למערה להתחבא בה כשישה מיליונים כסערה ערופה. בזקננו ובילדינו הולכים לטבח. זה תמונה ב-1905. עכשיו, בן אדם שיש לו איזה תמונה כזאת בראש, של רצח המוני, לא יכול שלא להיות קצת מטורף. היהודי זה אני, היהודי הוא יצור פגום, כמו שאני יצור פגום. אני רוצה להיגאל מהכאבים שלי, מהאיסורים שלי, מרגשי הנחיתות. כך גם היהודים רוצים להיגאל. אני לא מספיק גבר, כך היהודים לא מספיק גברים. עלינו להקריב את נפשותינו ולהמעיט את הרע שבעולם. רעה של רעבון, עבדות, צביעות וכדומה, נחוץ להבין הכל, להבין ולהתרחק ממיסטיות ומדמיונות. נחוץ להגביר הריאליות והקדושה בעולם. נחוץ לתקן את חיי עם ישראל כי יהיו נורמליים. אתה כותב פואמה היסטורית ודבר זה אינני מבין. האומנם אנחנו יכולים להשיח את דעתנו אף רגע מההווה? היודע אתה את מצב צעירנו? היודע אתה כי הננו המוהיקלים האחרונים? היודע אתה כי עמנו הולך למות? היש לך עיניים? אורי ניסן. נסיק חבר של ברנר ושכתב כמה מהיצירות החשובות ביותר בתולדות הספרות העברית, מתעסק רק בענייני הפרט, מישהו א-פוליטי כזה. באחת מהגלויות שלו הוא כותב לגנסין, העולם חולה, אורי ניסן, העולם חולה, כן? אנחנו נרפא אותו. גנסין לא עסק בריפוי העולם. גנסין עסק בעולם שנראה אולי בעיני ברנר סגור, עסוק בעצמו, לא לאומי במובן הגלוי של המילה. גנסין באמת היה אהבת חייו, אני חושב שהוא באמת היה אהבת חייו. הם באמת איכשהו צמחו ביחד והתחילו לכתוב ביחד. אתה יודע, הם עברו כמה דברים מאוד פורמטיביים ביחד, שיוצרים באמת חברות אהבה גדולה מאוד.
וגם עם קושי, כי הם שניהם היו אנשים מסובכים. ברנר נולד בכפר קטן באוקראינה. מאמץ אילאי להגיע לאיזושהי השכלה. אבא עם המון אמביציות לגבי הבן שלו, שהוא יגיע לגדולות בעולם הרבנות, ואז הוא מתגלה בכישרונו הבלתי רגיל, ואז שולחים אותו לישיבה. הישיבה היא הישיבה של האבא של אורי ניסן גנסי. ושם הוא פוגש את אורי ניסן גנסי. הם חברים. והם עושים את הדבר הכי מסוכר לעשות בישיבה. לכתוב. אין ספק שברנר וגנסין היו שני הפכים שנמשכו זה לזה. גנסין, גבוה, נאה, בנו של הרב, וברנר, הפלבי, הנמוך, השמן למדי. גנסין היה אחר לגמרי ממנו, היה סטניס כזה, כזה, כל כזה. נסיך. אבל הרגישויות המיוחדות של גנסין, שהם יצרו את הקשר העצום הזה, הם שניהם היו אנשים נורא רגישים לנפש. ושניהם כותבים ספרות, ספרות של נערות, שהמשגיח מגלה את זה, הוא מגרש את ברנר בחזרה. ואז הוא מתחיל להבין שהוא בעצם עשה קריירה של בן ישיבה, ושזה לא היה אמיתי. ואז הוא חוזר בשאלה באמת. התחושה שאני קורא את ברנר היא תחושה של אומן לא מנוקז. זה שהם יצאו מהישיבה, וזה שהם יצאו מהעיירה, העיירה והישיבה לא יצאה מהם. הם לא היו יכולים להגיע לבירור, איזשהו בירור, לגבי המשיכה שלהם, התשוקות שלהם. באחד הטקסטים היפים ביותר שהוא כתב, בעיניי היפה ביותר, וזה ההספד שהוא כתב על גנסין לאחר מותו. הוא מגלה משהו על היסורים של הקשר ביניהם. השיא של היצירה הזאת הוא סצנה שהתרחשה בוורשה שנים קודם לכן, כשברנר ביקר את גנסין ומצא אצלו מיטה לישון בה לילה אחד, והעיקר היה זה שיצא שיר חדש של ביאליק, והשיר הוא ביום קיץ יום חום. בוא אליי, בוא אליי, רע עייף. בוא אליי, בוא אליי, רע נעורים. אחרי דקה או שתיים הם התחילו לדקלם אותו זה אל זה. אחת הפניות אל הרע היא, אצלי שב והתחמם, אך נעים. ואז הוא אומר, ואז הוא יושב עליי. ואז פתאום הוא משתתק ואומר, ועל השולחן הנר. כלומר, הוא פתאום עוזב את התיאור הזה. ברור שהרגשה שגם הייתה שם, אבל שהוא גם עובר אותה פעם שנייה כשהוא כותב את זה, מגיעה לאיזו נקודה שאי אפשר להמשיך אותה. והדבר שנשאר הוא הנר. היהודי, הומוסקסואליות לא הייתה פתח שאפשר להיכנס אליו בכלל. ונגזר על אנשים כאלה להיות מיוסרים לגמרי וגם בעצם מתכחשים לצד הזה. הקשר של ברנר עם גנסין ניתק באמצע חייהם. בעצם גנסין לא הבין ש...
הדיכאונות וההתפרצויות של ברנר הן מחלה, וברנר לא הבין שמה שהוא פירש כהתנשאות של גנסין היה בעצם מחלת לב קשה שהוא סבל ממנה כל הזמן. מאז לא היה ביניהם קשר כלשהו, אבל הוא נתן לבן היחיד שלו את השם אורי ניסן, להנציח את רעו המת שהוא הרגיש תמיד רגשי אשמה ביחס אליו. הוא מיואש מזה שהמעורר נסגר והוא מחליט לעזוב את לונדון. הוא נוסע ללבוב, שוהה בלבוב קרוב לשנה, ובסופה של אותה שנה הוא מחליט לעלות לארץ. בעקבות ההפגנה ביפו מתפשטות המהומות ברחבי הארץ. בתוך 5 ימים נרצחים 47 יהודים ו-48 ערבים. באחד במאי, כאשר מתברר כי ברנר ואחרים נצורים בבית האדום, נשלח רכב חילוץ מתל אביב. בזמן שהרכב עושה את דרכו דרך הכפרים הערביים, מגיעים לבית האדום שני בעלי כברות מנס ציונה שנקלעו למהומות וחיפשו מקלט. כשהרכב מגיע לבית, ברנר מסרב לעלות עליו ודורש שהכברנים יפונו קודם, כיוון שהם בעלי משפחות. הרכב יוצא בלעדיו. בלילה שבין האחד לשניים במאי, ברנר ואחרים נצורים בבית האדום. לא ידוע מה עבר עליהם בלילה. הייתה אצלו חרדה מארץ ישראל. הערצה, אהבה, מחשבה שהפעימה אותו. מצד שני, הארץ הפחידה. זאת ארץ שיש בה ערבים, שמדברים בה עברית במבטא ספרדי, שהיא ארץ אוכלת יושביה. האם הוא יוכל למצוא את מקומו בה? יש מכתב של ברנר שכותב לפני שהוא בא לארץ. איזה שאלות הוא שואל. אם יש בית דפוס, אם יש צנזורה, האם הנשים היהודיות מודות שהן יהודיות? הוא מתעניין אם יש אהבה חופשית בארץ ישראל, כן? כי הוא רווק והוא לא חושב להתחתן עוד. וכל מיני שאלות די לעניין. חביבי יקירי, ישמע בקולי, תישאר בווינה, ארצה אל תיסע. אוי אוי, ארצה אל תיסע, עוד הפעם ועוד הפעם, שוב בחזרה. שתבוא לארץ, תעבוד בכביש, תבקש מסרי ויאמרו לך מפיש. אוי אוי, ארצה אל תיסע, עוד הפעם ועוד הפעם, ושוב בחזרה. ברנר עלה על דעת עצמו בלי שום תמיכה ובלי שום שליחות. הוא עולה בעילום שם מפני שתחילה הוא מתיימר לכבוש את העבודה כפועל, כעובד כפיים. והוא לא מצליח. הוא מנסה לעבוד בחדרה. קודם כל זה המקום הכי גרוע לעשות את זה, כי חדרה זה היה אחד המקומות הכי קשים בארץ. כישלון נוראי. ואז הוא חופר בורות. ולחפור בורות באותה תקופה זה היה לעבור את מבחן רורשך. כבר 3 ימים ראו את הבורות של ברנר, הוא ראה את הבורות של ברנר, והחליט לשוב לדפוס. ברל כצנלסון היה מאוד רגיש אליו, אז הוא ככה מהר מאוד הבין שברנר לא הסתדר כפועל, אז בוא נעזור לו להגיע למקומו. הוא חזר להיות עורך וכותב ומוציא כתבי העת. כשברנר הגיע לארץ ישראל, הספרות העברית עברה לארץ ישראל. פשוט כך.
בכלל, כל הביטחון העצמי של התרבות הארץ ישראלית עלה פלאים מרגע שברנר הגיע לארץ. התרבות העברית לא צמחה בארץ, צמחה במזרח אירופה. והמעבר שלו לארץ מסמל שהדומיננטיות של התרבות העברית נמצאת כאן. מי יוכל לשער כאבו של האינטליגנט העברי האומלל, הבא הנה ורוצה בחיים אחרים שלמים, בעבודה גופנית, בריח השדה, וכעבור ימים אחדים הוא נוכח, כי חלום בטל היה חלומו. כי הארץ כבר היא ארץ הערבים הנוצרים, כי עיקרנו הם העיקרים במרכאות כפולות, כי תקוות עם אין פה, וכי בעיקר העיקרים הוא בעצמו אינו מוכשר לשום עבודה. יש תקופות שבהן הספרות נלחמת בהיסטוריה הרשמית. ב-1909-1910 היה משבר עלייה השנייה, יותר חלוצים ירדו ממספר החלוצים שעלו. אתה לא תמצא בהיסטוריה שכתבו מנהיגים ציוניים פרטים על זה. הרומנים הארץ ישראלים של ברנר, גם מכאן ומכאן, גם שכול וכישלון, גם הסיפורים הקצרים, משקפים איזה הוויה שהיא רחוקה מן התעמולה הציונית הרגילה. אני יורד בחיפה. הערב הראשון אני יוצא לטייל. איזו שבילים צרים נפתלים ונהלכים. אבל אמונה גדולה מחלחלת בי כי באתי לארצי. בא אני לאכסניה, עזובה ורפיון ידיים. שלושה פועלים, אחד חיגר, אחד זקן, ואחד כבן 13, יושבים חפויי ראש. הם הלכו בבוקר לעבוד לאשר שלחום, והתנפלו עליהם שני ערביים והיקום. התרשלות ובחילה שפוחות על הכל. חיי ערי, הזיות ופריחה באוויר, תוכניות של מוחות מיוגעים, געגועים של לבבות קרועים. מכאן ומכאן הוא בשבילי עד היום, מיצירות המופת הכי גדולות של המאה ה-20 בספרות העברית. זה רומן על חיי ארץ ישראל, אבל זה גם רומן על כתיבת מכאן ומכאן. בצורה שהוא בנה את מכאן ומכאן, היא בצורה של כביכול מחברות אותנטיות של אחת הדמויות הראשיות, עובד עצות, של כביכול נמצאו. כך הוא יצר אפקט של אמת, של דיווח דוקומנטרי, כמו דוקומנטרי. זאתי היצירה המודרנית, פוסט-מודרנית, הראשונה בספרות העברית. מבחינה טכנית, זה רומן שהקדים את זמנו אולי במאה שנה. ברנר מפתח שפה שאומרת ככה, ברגע שאני אומר מילה, כבר זייפתי. למשל, אני קיבוץ. אני קיבוצניק. האדם הוא הרבה יותר מזה. הוא כאילו מפתח ז'אנר שלם של כתיבה, איך לא לצמצם, שהמילים לא יצמצמו את הנפש, את האדם, את הרוחב האנושי, של האנושיות. הוא יצר עברית שהיא יותר מפורגת בעצמה, והיא גם מכניסה קצת לשונות זרות, וממש אתה שומע את השוק, אתה שומע את החיים. יש לו קטלוג שלם של צחקוקים, והוא מבין שכל צחוק שיוצא מאדם, הוא מבטא איזה ביטוי נפש אחר שלו. אז יש חככה וחככה וחיככי, יש לו כל מיני כאלה, והוא מנקד את זה. ביאליק חשב שהאיש פשוט מתפרע ולא יודע דקדוק. אני חושב שביאליק לא קלט עד כמה זה מעובד. עד כמה הוא עבד על השלפיות הזאת. כמו מי שגיל 17 רוצה לצאת זרוק מהבית, והוא עומד ליד הריץ 8 שעות כדי לסדר את שהוא יצא זרוק לגמרי. ברנר יצר אסתטיקה חדשה. והסיבה שהוא יצר זה לא כי הוא רצה לשאת חן, או הוא רצה לחדש, אלא משום שהשבר או ההתפוררות הם ביטוי למה שקורה בנפש הגיבורים. ואת זה, את הדבר הזה לא הבינו, אני חושב, עד הדור האחרון.
על משמרת החיים עמדו הזקן והילד נעטרי הקוצים. החמה זרחה כמו לפני הגשם. ההוויה חייתה. הוויית קוצים. כל החשבון עוד לא נגמר. הסיום של מכאן ומכאן הוא אחד הסיומים המופלאים ביותר בספרות העברית. איזה רגע חיובי מאוד ונוגע ללב מאוד, מחמיר לב, מתוך סיפור קשה וטרגי. זה הרגע של קישוש זרדים וקוצים לעשות לחם, שעושים הסבא אריה לפידות והנכד שלו אמרם, שאביו נרצח. יש דילוג על דור אחד. באופן טבעי סבא לא צריך לגדל את הנכדים. זאת אומרת, אנחנו חיים במציאות שהיא לא נורמלית. ואף על פי כן הם הולכים לאפות לחם. זה ציור של רמברנט, התמונה הזאת. השמש רק קצת יוצאת, אז זה גשם, והקוצים, וזה נראה כמו איקונים. זה נכתב לפני 112 שנה. והתחושה היא שאנחנו עדיין נמצאים בהוויית הקוצים הזאת, בחשבון שלו נגמר, בסבים שמגדלים את הנכדים, כי דור הביניים נהרג או נרצח או הלך או עבד. יום שני, השניים במאי. הלילה עבר בשקט ביפו, אולם מוקדם בבוקר התחילו המהומות מחדש. משמרות הוצבו כדי להגן על רכוש יהודי מבודד. כוחות משטרה נשלחו להרגיע את המצב בכפרים. עדות שמואל טולקובסקי. בדרכים המובילות לפתח תקווה, רמלה וראשון, חבורות ערבים מזוינים ברובים עסקו בצד יהודים. ביום שני ושלישי היו התפרצויות ביפו. ביום רביעי נערכה התקפה על גדרה. ביום חמישי הותקפה פתח תקווה על ידי אלפי בדואים וכפריים. ב-1 במאי 1921 הייתי בתל אביב. ב-4 אחר הצהריים, צבי שץ וכמה גברים אחרים שאינני מכירה, יצאו במכונית לביתנו כדי להביא את הדיירים לתל אביב מפחד האירועים ביפו. לא היה מספיק מקום במכונית לכולם. ברנר סירב לעזוב את הבית, ומכונית שווה בלי לקחת איש מהדיירים. בבוקר למחרת כמה מחבריי הבטיחו להשיג מכונית. לא היה לנו נשק בבית, רק אקדח ישן ולא פעיל. עדות יהודה שרת, תלמיד הגימנסיה. המחשבות הבלתי פוסקות על כל מיני ולו. לא היה מביא אותם האוטומוביל בלילה ההוא ולא למחרתו, וכיצד היה ניצל ברנר. בתחילה אמרו כי ברנר לא רצה לנסוע ואמר כי יש לו אקדח בחמישה כדורים. אבל זה לא נכון כי לא רצה בכלל לנסוע, פשוט בלעדי חבריו לא רצה. הורגש כי איזו אמת, אמת המציאות, מרחפת מעל הראשים. נראה שהעולם אינו רואה אותה אמת, ירא ממנה, מעלים עין ממנה, אינו רוצה לדעת ממנה, אינו מתעניין אפילו לדעת ממנה. אבל האמת ריחפה, ריחפה, ונשארה תלויה. הר געש. הר געש. הוא רואה את העוני ורואה את הנדודים, והוא רואה את הערבים גם כאויבים וגם כשותפים. והוא רואה את הממסד הציוני שמתחיל. והוא קורע את כל החוטים בצורה מאוד מאוד קשה. לכן לאנשים נורא קשה לכתוב אחריו. הם אומרים, רגע, מה אני כותב? הוא כותב את ה... כאב הכי גדול של הארץ. ואף על פי כן, וכאן הפלא הגדול וכאן הנס הגדול, כותב גרשון שולם, שמה שגרם לו לעלות לארץ ישראל, זה שהוא קרא את ברנר. והוא אמר, אוקיי, לא מרמים אותי, לא מורחים אותי,
לא מספרים לי בדיות, ואחר כך אני צריך להתבדות, ואחר כך אני צריך להתאכזב, אומרים לי בדיוק מה יש שם. ברנר הופך להיות כאין מנהיג רוחני של הדור הצעיר שצומח בארץ. הם נמשכים אליו, הוא איש חכם מאוד, חריזמטי. והם ילדים עבודים, מה זה הייתה עלייה השנייה? זה ילדים עבודים. מסכנים, מתגלגלים, ברחו, עזבו בתים, בתים שבורים, לא עזבו בתים טובים. הם היו הולכים אחריו כמו אחרי נביא, גורו, והיה בו משהו מיסטי. אבת הבנקין מספרת שברנר נכנס לחדר שבו עמדה האריסה של הבן שלה והביט עליו, והייתה לה הרגשה שאור נגע על האריסה, כאילו ברנר נתן לו את ברכתו. היו אומרים שללכת מולו אסור יחף כי הוא יוריד את הנעליים. זה לא אמירה ספרותית, אלא זה אמירה שלו כאדם. יש אישה חולה מחלה מדבקת שאסור לאף אחד להתקרב אליה, ברנר בא אליה. הוא באמת, הוא קדוש נוצרי, הוא מתנהג כקדוש נוצרי. הוא חיפש משהו מתוקן, אדם מתוקן, אדם ראוי. הוא הופך להיות למוקד של חיים אינטלקטואליים יהודים בבירה. ובתוך אותו חוג היו שלוש גננות. גננות מוסמכות אז היו האליטה, ואחת משלוש העלמות האלה הייתה חיה ברוידר. היא בתור ניסיון? היא כשהיא לעצמה, ככה מתייחסים לבת אדם, ואם הניסיון לא יעלה יפה. על זה אני עונה, עליי האבון. גם אם מתגלה שהצעד היה מוטעה, גם אז, מה טוב. אז ודאי יבוא סוף סוף הגבול שאחריו בא, מוכרח לבוא, הקץ. ודאי יש גבול כזה, סוף סוף. אז תגיע השעה הנכונה ללכת מארץ החיים. זו פעם ראשונה שהוא מתקשר לאישה שהיא אישה ממשית, בשר ודם. הוא מאוד רוצה, באמת בכל נימי נפשו, קצת להירגע, קצת להתמסד. הוא מתחתן עם חיה. נולד הילד שהוא קרא לו על שם חברו הקרוב אורי ניסן גנסין. מאז היה הבן למוקד עולמו של אביו. כל קצר מועד, זה התפרק כל כך מהר. אני חושב שבתוך תוכו באיזשהו מובן הוא הבין שהוא לא מוכשר לזה. לחיי משפחה. באיזשהו מובן שמשהו בנפש הזאת לא מסוגל להיכנס לתוך בית. יש העדות הנהדרת הזאת שבאים לבקר אותו בחדר לפני הניסויים ומוצאים אותו יושב על כיסא שבור, ואז אומרים שבור על שבור. אבל שם הוא מרגיש בבית. הם נפרדים כידידים. עם גט, והיא לוקחת את הילד. ילדי היקר, אור עיניי, אורי ניסן. באתי ליפו לימים אחדים, וכל הילדים שואלים אותי רק שאלה אחת, מתי יבוא אורי? לכולם אני עונה בעוד חצי שנה. אבא, אני בריא. שלום לך, אבא יקר. אורי ניסן ברנר.
שלום אורי, תודה בעד מכתבך וציוריך. בבא היקר חולה מעט ומתגעגע מאוד אליך ועצוב מאוד. להראלה יש אח קטן ושמו מנחם. הכל אוהבים אותך ורוצים לראותך. היה ילד טוב. יוסף חיים. אבא יקר, מה שלומך? אני אשוב לארץ ישראל בקרוב. אני לומד עברית ואוכל טוב. איני סובל מהקור. גם אני רואה אותך בחלום. אבא שלי היה בן 7 כשיוסף חיים נרצח. הוא היה עם אמא שלו בגרמניה, היא למדה גננות, אחת מהגננות הראשונות של מדינת ישראל, של עם ישראל, והיא לקחה אותו איתה. היה קשר מאוד טוב ביניהם. ויוסף חיים ברנר היה, בוא נגיד, משוגע עליו. משוגע על הילד הזה. סבא גר פה וגר שמה, והוא נדד לו הרבה מקומות, אז אני לא יודע כמה קשר הוא הספיק לפתח עם אבא. עוד לא הספיק לצבור נניח זיכרונות כמו שאני צברתי על אבא שלי. אף פעם לא ישבו לשיחה וסיפרו סיפורים שנניח אורי ניסה להיזכר, אפילו בתור ילד קטן שניסה להיזכר, הם בדיוק היו בברלין שזה קרה, והיו צריכים לחזור. ואיך ילד קטן בכיתה א', מה הוא חושב ומה הוא מרגיש? אני מתכתב עם אבא שלי, ואין אבא, איפה הוא? זה אף פעם לא עלה. ויכול להיות שגם אורי החזיק את זה אצלו, ויכול להיות שהיו לו שאלות עם עצמו ולא היו לו תשובות. ולפתוח את זה. אבא יקר, יורד שלג ואני מתחלק בעגלת חורף. יש לי חברה טובה ושמה יהודית. יש לי חבר גדול ושמו פרידמן. אבא כתוב לי, אבא שלי. אורי יקר, מכתבך הם לי כרפואה טובה. וכאשר תשוב עם אמא, אבוא לראותך. היה בני בריא וטוב וגיבור, כמו שהיית עד כה. אני שלך לתמיד, יוסף חיים. הוא חוזר כמו במונופול במשחק, שמישהו חוטף עונש והוא חוזר לנקודת ההתחלה. הוא כבר בסוף שנות ה-30 שלו. ואז הוא חזר לתל אביב. משפחת יצקר. היא חכרה את הבית. ואז ברנר בא בתור דייר. התושבים של הכפרים אנה, סלמה ואחרים באו מהמזרח ליפו עם רובים, מקדחים, מקלות וסכינים. הם הגיעו אל הבית האדום. השער היה סגור. כשהערבים ניסו לפרוץ אותו, היהודים עזבו את הבית מאחור דרך השער הקטן לפרדס. שם הם נתקלו בתהלוכת הלוויה שבאה מהמערב, מיפו. בזכר יום אתי לבן אבו זיית, כאן עומרו 10 או 12 סנה. قالوا لي انه شرطي يهودي طخ عليه وقتل. כשהלוויה הגיעה לבית הקברות מול הבית האדום, באו לפניהם ששת היהודים שברחו לתל אביב. كل اللي في الجنازه هاجموهم كانوا حوالي 300 شخص. ما قدرتش اسيطر عليهم لما هجموا عليه. ברנר קרח את גורלו ואת כל הסבך הנפשי המורכב שלו, הוא הרג את זה לתוך הדרמה הציונית, הדרמה הלאומית. ולכן יש משהו הגיוני, אם אפשר לומר את זה, ברצח הזה. כלומר, בזה שהוא נכנס לתוך הסיפור הלאומי בצורה כזו. זה טרגי. כי אני לא חושבת שברנר היה רוצה
להיות סמל לאלימות. הרכב שנסע להביא את ברנר וחבריו נשלח ביום שני אחר הצהריים בלוויית משמר מזוין. המשלחת מצאה את הבית סגור ואת הגופות על הכביש בערך 60 צעדים מהבית. כשהתקרבנו, ראינו שני ערבים שברחו לפרדס. שוטר 448 התגנב פנימה ופתח את הדלת מבפנים. הבית היה ריק מרוב הרהיטים. על הרצפה, טביעות רגליים ואצבעות, מחסניות ריקות, ספרים וניירות קרועים. על חלק מהניירות היו כתמי דם. תלשנו כתבי יד שהיו דבוקים לרצפה. סיפוריו האחרונים של ברנר. הייתה בחוץ הוויה שטופת גשמים ומלאה ציפייה ללחם אפוי. לשונות אש נראו בתנור. ראשו של אמרם הקטן עדיין היה מונח בחיקו של אריה לפידות. ודבר מה עצוב, פשוט, מעורר חמלה, ויחד עם זה סודי חשוב ויקר עד אין קץ היה בדביקות זו. שרידי קוצים היו להם לשניהם על בגדיהם הפרומים ובראשיהם. אז קראה להם עופת הלחם לעזור לה, ויקומו שניהם ויעמדו. ואותו הסוד הגדול היה גם בקוציהם, גם בעמידתם. על משמרתם עמדו. על משמרת החיים עמדו הזקן והילד נעתרי הקוצים. החמה זרחה כמו לפני הגשם. ההוויה חייתה. הוויית קוצים. כל החשבון עוד לא נגמר.